להיות מסעי בנושא קודם הילדים. אז לפעמים במסע החיים הדרך מאתגרת וזה לא קל, ואז אנחנו מתבלבלים וסדרי העדיפויות מתהפכים ואנחנו שוכחים לזכור מה באמת, אבל באמת הכי הכי חשוב. לאורך השנים אנחנו לא פעם זוכרות בשיעורים שלנו את מה שלימד אותנו האדמו"ר הזקן רבי שניאור זלמן מלאדי, שכאשר קוראים את התורה יש לחיות עם הזמן. אז עכשיו כשהשיעור שלנו יצא לחופשת קיץ, יש לי ברוך השם יותר זמן לקרוא, ואני קוראת עכשיו ספר מרתק שבו אני לומדת על המקור של האמירה הזאת. מי המקור? רבי ישראל הבעל שם טוב. הוא היה אבי כל תנועות החסידות, כל התנועות של החסידות, והוא היה זה שבעצם לימד את האדמו"ר הזקן, ומכאן גם אותנו, שהתורה היא לא אוסף של סיפורים היסטוריים אלא התרחשות עכשווית שאנחנו מוזמנים לקחת בחלק כאן ועכשיו. את זה הוא למד על פי מה שכתוב בזוהר הקדוש. כתוב, ואורייתא קרי בכל יומה בנהימו לגביהו. והתרגום של זה מארמית אומר, ותורה קורית בכל יום בנהימה, באהבה אליהם. אליהם זה אלינו. התלמיד שלו, של הבעל שם טוב, רבי דוב בר, שנקרא המגיד ממזריץ', הוא הסביר את הרציונל שלימד אותו הרב שלו, הבעל שם טוב. מה הרציונל אומר? שידוע שהתורה היא מעל הזמן. איך אנחנו יודעים את זה? כי הרי ידוע שהקדוש ברוך הוא הסתכל בה באורייתא וברא עלמא. זה כתוב גם כן בזוהר. התבונן בתורה וברא עולם. הקדוש ברוך הוא התבונן בתורה ולפיה ברא את העולם. אז לכאורה אנחנו יכולים לתהות למה בכלל מעניינים אותנו כל הסיפורים העתיקים האלה. אלא שאנחנו צריכים להבין שהסיפורים האלה לא שייכים לעבר. הם מעל הזמן והם תמיד הווה. זה מה שכתוב, לחיות עם הזמן, בהווה. שכמו שאנחנו יודעים שכתוב בפרקי דרבי נתן, כתוב שהאדם הוא עולם קטן, והעולם שהאדם הוא עולם קטן, העולם הוא אדם גדול, ומה שיש בזה יש בזה. זאת אומרת שאם הקדוש ברוך הוא התבונן בתורה וברא עולם, זה העולם הגדול. אנחנו העולם הקטן, מה שיש בעולם הגדול יש בנו, בתוכנו, מה שיש בתורה יש בתוכנו. ולכן כל מה שאנחנו קוראים בתורה, שעל פי הנברא העולם הגדול, נוגע בנו ולנו, בני האדם שהם עולם קטן, עכשיו, בזמן הזה ממש. אז סתם ככה רציתי לתת גם את זה, שנדע, שנבין יותר לעומק מה הרעיון הזה של יש לחיות עם הזמן, שכשאנחנו קוראים את התורה, לחיות אותה ולהסתכל על המסרים שהם לא איזה מסר מהעבר שמדבר, נוגע, כאילו רומז, שולח קרניים להיום, אלא כל הדברים שאנחנו קוראים הם חיים עכשיו ממש. אנחנו צריכים לראות איך הם חיים ממש עכשיו. אז הנה הגענו לסוף של חומש במדבר, ואנחנו שוב מיישרים קו עם אחינו ובני משפחתנו בארץ ישראל סוף כל סוף. בשבת הקרובה אנחנו נקרא כאן שתי פרשות ביחד, מתות מסעי, והם בארץ יקראו רק את מסעי, ביחד נסיים את החומש וביחד נגיד חזק חזק ונתחזק. אז אנחנו קוראים על בני ישראל שנמצאים בעבר הירדן, אחרי המלחמה במדיינים, הם מתכוננים לכניסה לארץ ישראל שממערב לירדן. והם מתכוננים ללחימה, לתיאור הארץ מהעמים הזרים, כמו שהקדוש ברוך הוא ציווה אותם, ככה כתוב. דבר על בני ישראל ואמרת עליהם, כי אתם עוברים את הירדן אל ארץ כנען, והורשתם את כל יושבי הארץ מפניכם, ואיבדתם את כל מסקיותם, ואת כל צלמי מסכותם תאבדו, ואת כל במותם תשמידו, והורשתם את הארץ, וישבתם בה, כי לכם נתתי את הארץ לרשת אותה. זה עכשיו המטרה, זה האובג'קטיב, לשם אנחנו הולכים. ראשי השבטים של גד וראובן ניגשים למשה רבנו עליו השלום, בבקשה, לאפשר להם להישאר בגדה המזרחית של הירדן, כי המקום מאוד מתאים למראה. והיה להם הרבה מראה, כתוב, ומקנה רב היה לבני ראובן ולבני גד, עצום מאוד, ויראו את ארץ יעזר ואת ארץ גלעד, והנה המקום, מקום מקנה. המקום מתאים לראות את רצון, זה הפרנסה שלהם, זאת המחיה שלהם, האזור מתאים להם מאוד מאוד. אבל משה לא רואה את הבקשה שלהם בצורה חיובית משתי סיבות. אחת, כי זה נראה לו כאילו הם מתחמקים מהציווי להיכנס לארץ ישראל ולהילחם ביחד עם שאר השבטים, האחים שלהם, בעמים הזרים שפלשו אליה.
ויאמר משה לבני גד ולבני ראובן, האחיכם יבואו למלחמה ואתם תשבו פה? זה סיבה אחת. והסיבה השנייה שזה לא מוצא חן בעיניו, זה הדז'ה וו לחטא המרגלים. הוא חושש שבעצם יישארותם בעבר הירדן המזרחי, זה יעביר מסר שגוי לשאר השבטים, כאילו הם לא מעוניינים בארץ ישראל, כאילו חס וחלילה ארץ ישראל לא טובה בעיניהם. וכתוב, ולמה תניעון את לב בני ישראל מעבור אל הארץ אשר נתן להם אדוני? כה עשו אבותיכם בשלחי אותם מקדש ברנע לראות את הארץ. כבר עשינו את זה בחטא המרגלים, שלחתי אותם לראות את הארץ, ויעלו עד נחל אשכול ויראו את הארץ ויניעו את לב בני ישראל. הם באו, ראו את הארץ, ואז הם הניעו את לב בני ישראל לבלתי בו אל הארץ אשר נתן להם הקדוש ברוך הוא. כן? אני לא רוצה שזה יקרה עוד הפעם. אז נציגי גד וראובן מסבירים למשה שזה לא זו ולא זו הייתה כוונתם כלל וכלל, להפך. וכדי להוכיח את הכנות של דבריהם, הם מציעים להיות החלוץ בראש המחנה המוביל את העם למלחמה בעבר הירדן המערבי. ואנחנו נחלץ חושים לפני בני ישראל עד אשר עם אביונם על מקומם. וזה מניח את דעתו של משה בעניין הזה. אבל יש עניין אחד בנוגע לבני גד וראובן שלגביו לא נחה דעתו של משה בכלל. סדר העדיפויות שלהם. בוודאי הם רוצים להיות כוח החלוץ לפני מחנה אחיהם השבטים. אבל הם רוצים להשאיר את המקנה הרב ואת בני משפחותיהם בעבר הירדן המזרחי כדי לחזור אליהם בתום הקרבות אחרי שכל שאר השבטים יקבלו כל אחד את הנחלה שלהם בארץ ישראל. והם אומרים, ככה כתוב, ויגשו אליו ויאמרו, גדרות צאן נבנה למקננו פה והערים לטפנו. וזה תמוע, מה כל כך נורא בבקשה שלהם? על מה קוצף משה רבנו עליו השלום? התשובה במענה שלו, וכך כותבת בתורה, בנו לכם ערים לטפכם וגדרות לצונכם והיוצא מפיכם תעשו. מה אומר להם משה? הוא אומר להם, סליחה חברים, התבלבלתם, התערבב לכם סדר העדיפויות. לא המקנה שלכם הוא שחשוב אלא המשפחות שלכם, הנשים שלכם והילדים. קודם צריך לדאוג להם ורק אחר כך למקנה ולסדרי הצון. הסדר הפוך, לא גדרות צון נבנה למקננו וערים לטפנו, כמו שהם אמרו, אלא בנו לכם ערים לטפכם וגדרות לצונכם. קודם כל תדאגו לעיקר, למשפחות שלכם, לילדים שלכם, ורק אחר כך תדאגו למקנה ולגדרות של הצון. תדאגו קודם לעיקר ורק אחר כך לטפל. אתם לא מגדלים משפחות בשביל שיהיה לכם בקר, אתם מקבלים בקר כדי שתוכלו לפרנס את המשפחות. התבלבל לכם קצת הסדר. מה פתאום קודם גדרות צון למקנה ורק אחר כך ערים לטפנו? מה פתאום? קודם כל ערים לטפכם ורק אחר כך גדרות לצונכם. התורה מאירה לנו עם זרקור ענקי אל תוך החיים שלנו היום. היא רוצה להזכיר לנו שלא לשכוח את מה שחשוב. אין ספק שפרנסה זה דבר חשוב. אנחנו צריכים להתפרנס כדי להתקיים. בלעדי הפרנסה לא נוכל לדאוג לעצמנו, לילדים ולמשפחה. אבל אסור לשכוח שהפרנסה היא האמצעי ולא המטרה. היצר הרע מתוחכם והוא דואג לבלבל אותנו כדי שניתן עדיפות לפרנסה, לקריירה, לעבודה, שהם האמצעי להשגת המטרה, במקום שניתן עדיפות למטרה עצמה, לעיקר, המשפחה והילדים. יש סיפור נהדר על ילד שהיה לו אבא מאוד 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 עסוק בעבודה מאוד חשובה, ומרוב שהוא עבד כל כך קשה וכל כך הרבה שעות, לא יצא לילד לבלות עם אבא שלו. בכל ערב כשאבא שלו נכנס הביתה טרוד ועייף, הוא ביקש מאבא שלו לשחק איתו. ואבא בטלפון או על המחשב ועסוק ואין לו זמן. יום אחד כשנכנס האב הביתה ניגש אליו הבן ושאל, אבא, כמה אתה מרוויח לשעה? האבא לא הבין למה זה חשוב לו לדעת, אבל בסוף התרצה ונקב בסכום. הבן הגיש לאבא את קופת החיסכון שלו ואמר, אבא, יש לי כאן חצי מהסכום. אם אתן לך את כל הכסף שיש לי, תוכל לשחק איתי חצי שעה? והנמשל הצובט בלב בוודאי מובן לכולנו. לפעמים היצר הרע מתחפש לצדיק ומתרץ לנו התנהגות שגויה, פגומה ולא נכונה, כאילו היא הבסדר. זה גורם לנו לשנות סדרי עדיפויות ולהעדיף את התפל על העיקר. היצר הרע דואג להסוות את התפל כאילו הוא עיקר, אבל הוא לא. זה רק מסווה מתוחכם. התורה מבקשת מאיתנו היום לשים לב לחיים שלנו ולראות האם גם אנחנו אולי במקרה שוכחים החשוב. התורה מזכירה לנו קודם הילדים, אל תשכחו קודם הילדים. שיהיה שבת שלום ומבורך וראש חודש מנחם אב שמח. באהבה סמדר.